שלום לכל מאזיני רדיו קסם, כאן ולדי אולר בתוכנית שיחה בין מוזיקאים, טכנאי השידור דותן ביבי. אנחנו משדרים מהמכון הטכנולוגי HIT מחולון, ויש לנו היום שני אורחים מאוד מאוד מעניינים באולפן, אופיר ויפליך ונתי מעברתי. אופיר, שלום לך. אהלן ולדי, אהלן. האמת היא שבפרומו פורסם אופיר ויפליך, שלא ידעתי שאתה מביא עוד חבר, ש... מנדן גיטרה, שותף יקר, חלק מהפרויקט. כן, כן, הוא חלק, אתם צוות, אתם עובדים ביחד. 100%. אז אתה, הכלי שלך העיקרי הוא אוד. נכון. אוד, ואתה גיטרה. שלי עיקרי, כן, גיטרה, אוד. כן, כלי מיטל. שנינו נגן כלי מיטל שהתחברו בתוך הרבה. ואני רואה פה יש הרבה כלים, מאזינים יקרים, יש למה לצפות. אז מה, הייתם רוצים שנתחיל עם איזשהו קטע שתנגנו, או נשמיע משהו מוטלט? מה אתם אומרים? יאללה. יאללה, בואו נתחיל ישר עם איזשהו קטע. נתי ינגן בגיטרה בס, ואתה באוד. אופיר באוד, כן? כן. אני אנגן עכשיו על אוד טורקי, שהבנייה שלו היא טיפה שונה, והאמת גם זה באמת נבנה בטורקיה, וגם הכיוון שלו מעט שונה, והסגנון נגינה. אז זה יגיע להבדלים. בוא שאנחנו נאזין לו, ואחר כך תוכל להסביר, וגם נשווה עם האוד השני. כן. טוב, בוא נשמע. Thank you.
יפה מאוד. זה קטע מאוד מיוחד מה שניגנתם עכשיו. זה שני כלים, אבל זה מעובד בצורה כזאת שכאילו, זה בדיוק, בדיוק לזה זה נועד, לשני כלים ולא לשום דבר נוסף. חשוב לציין את הקטע כתב נזי אבוריש, נגן עוד סורי. אהה, אוקיי, ואתה עושה פה ביצוע, עשית עיבוד משלך, שינית קצת, או שלקחת ממנו... לגמרי, עשינו עיבוד משלנו ועשינו כמו... אהה, ואתה שילבתם את הבאס. בדיוק. איך במקור הוא עשה? במקור זה ריק וקונטרבאס, עם אנרגיה קצת שונה, וגם ביצועית קצת עוד שונה, אבל עשינו ככה. טוב, תשמע, זה כל היופי בדברים האלה, שכשאתה לוקח משהו של מישהו אחר, אתה מכניס את האישיות שלך, וזה הופך להיות שלך בביצוע. מבחינת ביצוע זה כבר, זהו, זה הגרסה שלך. בדיוק אמרתי לנתי, המוזיקה היא כמו אוניברסלית. גם אם מישהו אחר כותב מוזיקה, אתה צריך למצוא את המקום שהוא היה בו, ולהתחבר לנקודה ההיא, ולנגן את אותם תווים, כי זה לא אימפרוביזציה, שזה ממש לנגן את הלב, אלא זה משהו שצריך להתעלות כדי להגיע אליו. עכשיו, זה קטע שהוא כתוב ככה, בדיוק, את לקחת אותו טו-טו, כלומר, יש מקומות של וריאציות שונות, כן. לא? של קצת, כשהוא יושב שם על הקור, דרך כלל, צריך אותו מהלך כל הזמן, אתה כאילו נשמע מאלתר. בדיוק. אבל זה אלתור קבוע. לא. שם זה פתוח. כן, לגמרי. אנחנו בכלל, כאילו, תוך כדי התוכנית שננגן, וגם, זה חלק מהאופי שלנו, האלתור, בתפיסה המוזיקלית. גם האלתור וגם העיבוד, בהמשך עוד נדבר על זה, בקטעים אחרים שננגן, אבל זה ממש חלק ב-DNA שלנו, של שנינו, גם לכן התחברנו כנראה. כן. אתם מנהלים דיאלוג, כלומר, יש מצבים שאתה נותן לו איזשהו משהו בסיסי והוא מאלתר על זה, או שהוא עושה את זה סולואים, לא? יש גם מצבים אחרים. בשאלת תשובה. כן, כן, דיאלוג. בואו ספרו קצת על הרקע. עם מי נתחיל? נתחיל איתך. על הכיפק. איך התחלת? מאיפה באת? אז גדלתי ביישוב שנקרא, יישוב שנקרא שערי תקווה. הוא נמצא אחרי, בין ראש העין לאריאל. ממש קו ראשון של יישובי השומרון, מערב השומרון. ככה ניגנתי על גיטרה מילדות, מגיל 12-13, עם מורה כמה חודשים, ומשם המשכתי לבד. בוא נגיד, ביישוב שלי, בחבורה הקטנה, הרגשתי שאני מנגן, העריכו את הנגינה שלי, וגם אני את שלי, אבל תמיד ידעתי שיש הרבה יותר טוב, והייתי יוצא רק מתקדם ליישוב ליד, וכבר הייתי רואה נגנים, ואומר, וואי, וואי, אני לא מתקרב ללהיות גיטריסט או מוזיקאי. לפני הצבא, פגשתי בחור בשם יגל ארוש, לימים, חמדולילה, יצא לי לנגן איתו, וגם בתקופה הקרובה והבאה, להופיע איתו בכל מיני, והוא הכיר לי את העוד. את המסגנון מוזיקה הזה. ואיפשהו בצבא זה ככה ביאבע לי. הרגשתי כל הזמן שכשיש רגע פנוי אני הולך לנגן בו, עוד עדיין לא בצורה מקצועית ולא. השתחררתי מהצבא, הלכתי לבית ספר שנקרא מקמת, בצפת. איפה זה? בצפת. שם מלמדים כמה מסורות מזרחיות. מוזיקה ערבית. מוזיקה, מסורת ערבית, טורקית, פרסית ואנדלוסית. אז ככה כל אחד בוחר למה הוא מתחבר ולאיפה הוא שם... ומי המורים שם? ערבים? גם וגם. למוזיקה מרוקאית מלמד אלעד לוי. אוקיי, אוקיי. שהוא חלוץ המוזיקה הזאת בישראל. מוזיקה ערבית מלמד הוא דוקטור וסים עודה, שהוא המורה של שנינו וממש המורה דרך שלנו כל השנים. כן. ומצאתי את עצמי, אני תמיד מרגיש שמהיום הראשון, מהשיעור הפרטי הראשון שלי עם וסים, שהוא אישיות מדהימה, ואני ככה הלכתי אחריו 3 שנים בעיניים עצומות, מהיום הראשון נהייתי מוזיקאי. נכנסתי לשיעור הפרטי, היום אחרי 3 שנים, כל מה שעשיתי כל יום מאה, זה היה לנגן, בתחילת דרכי עוד בשנה, 2 שנים ראשונות, 12, 13, 14 שעות ביום, לא עוזב את הכלי, דלקות, וכל מה שיוצא מזה. כן. אז ככה, המון תודה לווסים. רואים בטכניקה שאתה מנגן, רואים את התוצאה, כן. כן, ואתה יודע, לפעמים מורה... כל כך יכול להשפיע. אם אתה נפלת אצל מורה עם אישיות, משפט אחד שהוא אומר לך לפעמים, זה יכול ללוות אותך כל החיים. 100%. אז מאוד... ואחר כך המשכת לנגן עוד, בכל מיני כתבים וזה. אז אני באמת סיימתי ללמוד במקמת לפני שבועיים. ועכשיו, כן. חלק מהמפגש שלי ושל נתי, בצורה כן. רצינית, זה סביב הרסיטל שיהיה לי עוד חודש. ובשנה וחצי האחרונות באמת התחלתי טיפה יותר להופיע בכל מיני הרכבים, בכל מיני מסגרות, להשתפשף בזה וללמוד עוד מהגדולים, וחמדולילה. טוב מאוד. ואתה, נתי, מה ההיסטוריה שלך? היסטוריה מורכבת קצת. התחלתי כזה 100 שערים בתור, אתה יודע, ילד בחיידר.
היית דתי? לגמרי, כן. ואז, אתה יודע, אז משם כאילו שמעתי ג'ו אמר בלובי כזה. חזרת בשאלה? חזרנו בשאלה עדינה כזה. כן. עדיין יש הרבה אמונה, אבל פשוט פחות בכל המסורת העדכנית. אבל יש אמונה לגמרי. אבל אתה בקשר עם ההורים, הכל בסדר. כן, הכל טוב. יופי, יופי. טוב? לגמרי. כן, התחלתי בתכלס בגלל המשפחה. כאילו, כל הדודים שלי מנגנים על גיטרה ושרים וטופים, בס, צ'לו. אז מה משך אותך במוזיקה? איזה תלי במיוחד? גיטרה. גיטרה פשוט, כן. גיטרה כסולו או כתלי מלווה? זהו, אז גם וגם. כאילו, כשהתחלתי הייתי בתור גיטריסט חשמלית כזה, סולו עם ג'ימי הנדריקס, ולאט לאט המשכתי משם לקונסרבטוריון, ואז גיליתי את הקלאסי, והשתנה לי העולם לגמרי. למדתי קלאסי, ואז ג'אז, ביג בנד, בתור זמר כזה, התפזרתי רגעי כזה, כל מה שאני יכול. ואז גם, אחרי הצבא, הגעתי למקמת, איך שזה נפתח, מחזור א', וקניתי טעות שבוע לפני הלימודים. הגעתי, לא ידעתי איפה אני עושה פאדי אז, לא היה לי מושג, אתה יודע, תוך כדי השיעור אני כזה, דביר, איך עושים פא? ככה התחלתי ממש בלי לדעת כלום, וגם אם עושים מודה שהוא אחד המאסטרים הענקיים, ובן אדם מדהים, ממש, אין דברים כאלה. התאהבתי בז'אנר ובעולם הזה, זה פתח לי את האוזניים ואת האופציות לכל כך הרבה מקומות. מדהים. יפה מאוד. וראיתי שאתה מנגן על גיטרה מאוד מיוחדת. כן, זה... גיטרה שאתה מנגן. כן, אני אספר זאת. הגיטרה שלי למען. כן, כן, אז... זאת גיטרה שבנה אמן בשם ירון נאור, שהוא אמן בעץ, הוא בונה הרבה עודים גם בשנים האחרונות, וכל מיני סוגים שונים של כלי מיתר, מעץ. הגיטרה הזאת היא בלי חור עגול באמצע, במרכז הגוף, כמו שאנחנו רגילים. יש לה שני פסים כמו של צ'לו, כן, כן. ועוד... חבל שאנחנו רק רדיו. חבל שזה רק רדיו. מעשיתים לא יכולים לראות, אבל אתה יודע מה, אנחנו נעשה תמונה ונפרסם אותה. ואז מי שירצה יוכל לראות, כן. ויש לחור ממש מתחת לסנטר של הנגן. כן, כן. בעצם, בחלק של הגוף, כי זה כמו נתי צחק, זה כמו מוניטור אישי כזה מהגיטר. גיטרה מאוד מיוחדת, מעץ קוקו בולו. רואים, עבודה ממש. עבודה ממש יפה, 100%. כן, כן. אתם, ותכף נדבר גם על האוד, ההבדל בין שני האודים, כי אמרת האוד טורקי ואוד פה ושם, תכף נדבר על זה, אבל מה דעתכם שבינתיים נאזין למשהו מהדברים המוטלטים? אפשר לשמוע קטע של נגן שאנחנו מאוד מעריכים, ובשנה האחרונה אפילו חבר טוב ואיש לב, הוא שמו מוש זהבי, מהרכב שישקו דיסקו. זה היה MP3 ששלחתי. ה-MP3... יש לנו? בוא, תסתכל על המחשב, תגיד לי איזה קטע זה, לפי השם אתה תזהה את זה, איזה מהקטעים. הוואטסאפ, זה שעברתי בוואטסאפ. זה? אחד למטה. זה? כן, בדיוק. אוקיי, מקשיבים. בואו נראה. זהו, זה כבר מנגן. אוקיי, מקשיבים. Shut up.
שאין ישר ימשיך אנא חלתי משר לקצה לקר מקבילו לקצה לקר מקבילו כולי סורותי כולי חוותי נולדה לא פני מרון לרוזני עודי נולדה אותנו באמת לאווירה מאוד מיוחדת. קודם כל, אתה אמרת שהמלחין שכתב את השיר הזה, מוש זהבי, יש לו יום הולדת היום. נכון. אנחנו צריכים לברך אותו. בואו נקווה שהוא מאזין לתוכנית. נקווה. מזל טוב, מוש. מזל טוב, יום הולדת שמח. בריאות, הצלחה, ותמשיך לכתוב כאלה דברים. תודה למוזן, אמן. תודה. עכשיו, אתה יודע, יש מצבים
כל אומן רוצה להשמיע את היצירה שלו, זה טבעי, אבל לפעמים כל כך חשוב לנו להשמיע היצירה של מישהו אחר, שאנחנו מאוד מזדהים עם מה שהוא כתב, וזה חשוב באותה מידה כמעט לפעמים. והנה, זאת דוגמה. טוב, בטח יש לך משהו לספר על זה, אבל בוא... כן, אנחנו רוצים להגיד למוש תודה רבה, על המוזיקה ועל השילובים, בין המקמת לבין הג'אז לבין כל הצבעים. אז אם תרצה לפרט על זה יותר, תמיד אפשר אחר כך. כעת יש לנו תמיד פינה קבועה בתוכנית שלנו, פינה של התזמורת הקאמרית הישראלית, ונמצא איתנו על קו הטלפון, גם כן, איך רואים, ממלחין למלחין למלחין, אחד מהחשובים והגדולים שיש בימינו, יוסף ברדשווילי. יוסף, שלום. ברדנשווילי. כן, ברדנשווילי, כן. לא אמרתי מדויק, טוב, אני מתנצל. בסדר, בסדר. זה כמו של אשכנזים. אשכנזים, אתם לא דווקא לא עושים טעויות אצל אשכנזים. רק ברדנשווילי פתאום. אבל אני אשכנזי בקולקל, הייתי בספרד הרבה זמן, פלמנקו וזה. גם ברדני, אפשר להגיד בן ברדן, אז זה אותו דבר. כן, כן. שבילי זה בן, בן ברדן. אוקיי, אוקיי. מה שלומך? אתה כבר, אנחנו כבר דיברנו בתוכנית הזאת באחת ההזדמנויות. כן, דיברנו מאוד נחמד, אמרת שהייתי כל כך טוב ומצוין, ואני מאוד שמח. בדיוק, בדיוק, אני אשמח שתמיד מדי פעם נחליף כמה חוויות מוזיקליות. אז אני מבין שאתה עכשיו פעיל, בוא ספר לנו על הקונצרט המיוחד ששמעתי שהולך להיות עם התזמורת בימים הקרובים. כן, יש קונצרט של הקאמרית ישראלית, קונצרט שבתוכו יש דברים יותר חשובים מברדנשווילי. כן. זה שתי קונצרטים של שופן, ראשון ושני, מה שהיה הכי חשוב, מנגנת הפסנתרנית אחת הגדולים, ממש גאונית, וירסלאדזה. אליסו וירסלאדזה. כמה שאתה מבין, היא גם מגיאורגיה, אבל היא פסנתרנית בינלאומית, היא מלמדת בהרבה מקומות, וממש אחת הדמויות, אני חושב, הנקיות שיש היום. כן. מבלי פוקוסים, בלי, אתה יודע, בלי משחקים על הבמה, ובלי... חורים סמלות הקצרות ונוחדות ופתוחות, ולא יודע, עם כל הסיסי-מיסי, בלי זה, היא מנגנת מוזיקה נטו, והיא ממש... כן. שמתי לב שזה מין אופנה כזאת, שיש פסנתרניות צעירות, יפות, שמתלבשות בצורה כזאת מאוד חשופה, בקונצרט קלאסי, שהוא אמור להיות בדיוק הצד הקצה השני של הרעיון, אפשר לומר. אני אגיד... אבל אולי זה מה שהופך את העניין למיוחד, אני לא יודע. תראה, אני אגיד, בקונצרטים בגדול מוזיקה סימפונית שומעים סקנים מגיל 50 הלאה, זה לא סקנים, אבל בוא נגיד ככה. אז נעים להיות בחורה יפה, שאתה יודע, הרבה ויברטו למעלה, למטה, וזה נחמד מאוד, זה משלים. במיוחד, מגיל 70 זה משלים יותר, אני חושב, זה הסיבה. והסקנים, הבחורות נפלאות, הם מבינים שזה עובד, אז למה לא? לא, מה שמיוחד בזה שהן גם מנגנות בצורה וירטואזית. כן. הם גם כשבא בחורה שמופיעה בצורה כזאת, קצת פרובוקטיבי, אבל מנגנת בצורה כל כך וירטואזית, זה בהחלט מעביר איזושהי חוויה. זה מה שקורה, זה מה שקורה. יש לנו דווקא גרסה גם גרוזינית, חטיה בוניאטשווילי, שהיא יקרה, היא אחת הקהל משתגע, אוהב איתה, אבל היא ממש פסנתרנית פשוט. כן. אפשר לשכוח מתי שהיא מנגנת, יש עוד חברים מיפן, מסין, אבל זה אופנה, כן. טוב, זה קצת מסחרי. כן. מסחרי, ואני חושב, מי שמוכר איתם, אז מבקשת ללבוש כמה שיותר מעניין. אז זה מחפשים. כן. כולם מרוויחים עם זה, גם זקנים אמרתי, גם הקהל. לא יודע כמה מנצח מרוויח, למה לא מסתכל, קצת קשה לו, אבל זה בסדר. קצת קשה לו להתרכז. להתרכז, הוא תמיד מבלבל בקצב, ללכת קדימה יותר מהר או יותר איתי. זה סיפור קשה, זה לא שייך לנו, בקונצרט שלנו הכל יותר מדי רציני, יכול להיות יותר מדי, אבל... מה יש עוד בקונצרט? כלומר, כל הערב הזה מתבסס על פסנתר ותזמורת. זה פסנתר ותזמורת, זה השתי קונצרטים הגאונים שכתב מלחין הצעיר שופן, פרדריק שופן, וקונצרטים ממש חדרים עם הקהל. ויש גם יצירה של מלחין ברדנשווילי, אמרת שהוא אחד החשובים, אני פתאום, ללא ספק, אתה יודע, הדגשתי שכנפיים גודלים אצלי מאחורה, אז אני יכול לטוס כבר בשמיים. אז כן, ברור שיש את היצירה שלך לפסנתר ותזמורת. לי תמיד יותר נחמד מתי שיש ברדנשווילי, בטהובן, באך, ברמס, הכל בבית, אתה מבין? זה ככה מאוד אורגני. עם שופן זה כאילו... ברדנשווילי, זה קצת רחוק,
אבל תראי לי עכשיו, ברצינות, מבחינה מוזיקלית, מבחינה סגנונית, אתה כותב יותר כמו שמתאים לימינו, ביחס למה שכתב שופן, שהתאים לימיו. ברור, מתי שכתב שופן זה גם היה מודרני דווקא. בדיוק, ברור, בטח, בטח. כל דבר שכותבים היום זה תמיד מעניין, במובן, כותב בן אדם מהיום, שהוא רואה טלוויזיה, פייסבוק, הכל, אבל כותב כמו שהוא כותב. אלי, יכול להיות היום מצב שמלחין עכשווי דווקא מושפע משופן ואוהב את הסגנון הזה, ויכתוב משהו בסגנון שופן. זה גם קורה לפעמים. זה קורה, זה קורה. אני אגיד, פעם כתבתי לתחרות רובינשטיין, יצירה שכל הפסנתרנים איכשהו מתחייבים לנגן בגלל זה מוזיקה ישראלית, ושם כן רציתי לשמור אווירה של שופן. כן. אבל זה לא אומר את זה הכל שופן, יכול להיות פסאז' אחד איכשהו זורק, כן, כן. ו... אבל זה יותר מרשים ודווקא פותח ראש לקהל שהם מבינים שאני מדבר על האופי הפסנתר שבא כן. מהשופן, מהברמס, מהצ'נקובסקי זה כן, זה כן, זה כן אנחנו עושים, זה כמו בכל נוע, אתה יודע שאתה כן. עושה סרט היסטורי מדי פעם אנחנו מסכים כאילו מוזיקה שלנו כתובה לפני 1,000 שנה, ברור שזה לא, אבל אנחנו איכשהו מסכים, מחפשים צלילים, אתה זוכר סרט גלדיאטור, כן, אז סימרמן השתמש שם דודוק, הדודוק כלי מזרחי, לא שייך ממש לרומא ולא שום דבר, אבל הצליל הדודוק הישן והעתיק ויופי עשה פרס אוסקר, אז הוא הרוויח הרבה עם עזרת דודוק. תגיד לי, למעשה, יש הרבה חומר שנכתב לפסנתר, אבל שופן, גם קראתם לתוכנית משהו, השם של התוכנית הוא שופן, משהו. נכון. אם יכתבו ברדנשוויל, יכול להיות קהל לא יבוא, אז בגלל זה כתבו שופן. אבל... אתה יכול לציין במשפט אחד מה מיוחד באמת בשופן, כי כתבו גם בטובן כתב יצירות לפסנתר, וכתבו בשופן יש יודע, משהו שופן, מיוחד דווקא בגלל התקופה שופן, שלו, שהיה בתקופה הרומנטית, אולי יש לזה... אני יכול להגיד, שופן זה תקופה אחרת, זה תקופת רומנטית, ברור, זה פריז, זה עולם אחר גמרי, אתה יודע, זה כבר ספרות פריזאית, אופרה פריזאית, זה קצת אחרת. זה לא פרוסיה, זה לא ברלין, זה לא וינה, זה לא אוסטריה. זה עולם אחר, ושופן בן אדם, ילד קטן מפולין, עם הנשמה הסלוביאנית, בוא נגיד, גר בפריז, רוצה להיות חלק של פריזאים. אז הוא ממש יוצא חלק פריזאים, בגלל האופי המאוחד שלו. כן. האופי המאוחד שלו זה השילוב של התרבויות. מוזיקה סלוביאנית, בוא נגיד, נשמה סלוביאנית, זה אחרת. ומוזיקה צרפתית המתקדמת, הוא אחד המלחינים, הייתי ככה שג'אזמן הגדול של תקופת של המאה ה-19. כן, כן, הוא ממש אפשר להגיד שהוא איכשהו אחד הנציגים החשובים של התקופה. נכון, נכון. כי כשאתה רוצה להגיד תקופה רומנטית, אתה אומר ישר שופן. אתה יודע, זה כן, זה שופן, זה ברמס, זה שומן. כן, ברור, ברור. ברור, שוברט, זה התקופה, אבל שופן... הכי לא אחד, הוא לא דומה לאף אחד. כן, כן. תמיד ככה, אם בן אדם יש לו משהו אישיות חזקה שלו, הוא תמיד מקורי, הוא יוצא קדימה. בהחלט. אם גם הוא איכשהו מצליח לצליח עם כל היופי מה שיש מסביב, אז שהוא זוכרים איתו. השופן כתב לפסנתר הכל, הפעם לא כתב לתזמורת, לא סימפוניות, לא שום דבר. אז זה אולי בגלל זה, אולי זה המיוחד שלו, שהוא כתב בעיקר לפסנתר. נכון, נכון. נכון, נכון. טוב, יוסף, הייתי שמח שנמשיך את השיחה הזאת עד סוף התוכנית, אבל יש לנו פה... לגבי היצירה שלי נדבר בתוכנית הבאה. לא, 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 בוא, תן לי כמה משפטים על היצירה שלך. מה המאפיינים של היצירה שתהיה עכשיו, באמת, במה היא שונה מיצירות אחרות שלך? קוראים בלטינית אקס אנימו, מהלב, כאילו מהלב, מהאהבה, או מכל הלב, כאילו. זה סירה שדווקא כתבתי על ידי הזמנות שלה, על ידי תזמורת לאומית של ליון, זה צרפת. אבל הם ביקשו מראש לכתוב איכשהו להכניס שם אופי של בטהובן, זה היה בתוכנית. אז רדי לופו ניגן קונצרט מספר 3 של בטהובן באותו קונצרט. אז הם ביקשו, אולי אני אצליח איכשהו... לעשות גשר מהמוזיקה של בטהובן וברדנשווילי, שניהם מתחילים בבית. ואני מאוד שמחתי, ואני אגיד שביצירה אני לקחתי רק אקורד, או שתי צלילים, שתי אקורדים, דומיננט, טוניקה, מי שמבין מוזיקה, אז מבינים דומיננט. ועם זה אני בניתי יצירה שיש יופי של התקופה, למה מכל הלב, למה מלב, מהלב,
כאילו, בגלל זה אני מאוד אוהב בטורן, במיוחד מוזיקה אינטימית שלו, בקונצרט היצירה שאני כתבתי, זה הרבה דברים יותר אינטימיים, זה לא הירואיקה, זה יותר זמן ונשמה של בן אדם, זמן עובר, בן אדם עובר, חיים עובר, אבל מוזיקה נשארת, זה הרעיון. כן, סקרנת אותי, אני חייב לשמוע את היצירה שלך, ואני מקווה שאני אזדמן לי, לא יודע אם אני אוכל להגיע לקונצרט הזה, אבל אני אשתדל לשמוע את זה. שמתי לב שאתה מאוד עסוק, אז לא, אין לך זמן להגיד לקונצרטים, אבל אתה יודע, אני סיפרתי לך מאוד מעניין, כל חי, ואתה כבר התרגשת, זה קונצרט טוב. כן, בהחלט, בהחלט, אני מאחל לך באמת הצלחה ביצירה שלך, ובכלל לכל הערב הזה של התזמורת. תודה, תודה. אז יוסף בר דנשווילי. תודה רבה לך, תודה רבה לך, ושיהיה בהצלחה. כל טוב. אמן, אמן. תודה. ביי. טוב, חברים, אתם אוהבים מוזיקה קלאסית, לא? בטח. פסנתר וזה. בטח. אולי תחשוב, אולי זה נתן לך רעיון עכשיו לכתוב קטע לאוד ופסנתר? האמת שבשיעורים הפרטיים הם מוסים, היינו מנגנים בטובן ומוצרט. כן. זה אחד חלק מה... גם יש לנו יצירה שהבאנו שהיא בעצם של טיגרן המסיין. כן. שזה שיעתוק מפסנתר. עשינו טרנסקריפציה, שכאילו כל אחד ינגן, אני את יד שמאל או את יד ימין. אוקיי. ואז בסוף זה כבר התפתח לאיבוד משלנו כזה. לפעמים אני לוקח ממנו גם את יד שמאל, לפעמים הוא לוקח גם את יד ימין. אז זה מקבל נפח אחר, כי זה שני כלים, בטח, בטח, זה מצוין. כן, זה אחד האתגרים הכי גדולים שיצא לי לעשות. אז מה, יש לך, אני רואה, אתה מחזיק עכשיו איזשהו תלי אחר. אז אני מחזיק אחרי זה, תראו בתמונה. מה זה? כלי שנקרא קופוז. הוא בעצם... בצורה כזאת או אחרת, לא כמו, זה הקופוז המודרני, כן? היה אבא של הסאז, של הבגלמה, בטורקיה. קופוז וקומוז וכלים עם הסיומת הזאת, מנגנים עליהם עם האצבעות. והאמת שזה גם בכל רחבי המזרח, גם בפרס יש להם כלים דומים, ובאזרבייג'אן, טנבור וסטאר, מאוד מזכירים את הנגינה. לפני כמה עשרות שנים מגיע ערכן אוגור, בטח שמעת עליו, הטורקי, הוא מגיע מהג'אז, והוא תופס את הקופוז, מכוון אותו קצת אחרת, ובעצם מייצר בתוך הקופוז, אני אשמיע, מנעד צלילים קצת אחר. אז זה טכניקה כזו של נטישות ככה... הטכניקה של הטאפינג קיימת גם בקופוז. חבר אמר לי לא מזמן שזה לטעמי ההגדרה הכי, זה הקופוז כלי הסאונד שלו כאילו מפזרים יעלומים על שולחן זכוכית, כזה כמו כוכבים. צליל כזה מיוחד. בכלל הטכניקה הזאת קיימת בתלי מיתר, אז אני התחילה להיות מאוד פופולרית בשנים האחרונות או בדור האחרון, אבל התחילו איתה, היא הייתה קיימת מזמן אבל לא כל כך נתנו לה דגש. יש בטורקיה טכניקה שנקראת שלפה. כן. הרי בטורקיה מנגנים, מאז שאתה ילד אתה מנגן על סאז. כן. יותר ממה שבישראל יש גיטרות, יש בטורקיה סאזים. כן, כן. וטכניקת שלפה זה טכניקה שמנגנים בה עם האצבעות, לפני הרבה יותר, לפני, כן. הרבה לפני ויילן כנראה. כן. ומנגנים... בעצם זה יד זה? שמאל מנגנת בהמר, כאילו זה טכניקה כמו פטיש, ויד ימין אותו דבר. אז כל אחד מקבל את תפקיד אחר. אז הכלי הזה מראש הוא נבנה בשביל שנגנו גם ככה. גם תן, ככה. כבר כשהוא נבנה. גם ככה, אבל יש גם טכניקה כזאת. כן, כן, כן. טוב, נעשים. כן, כן, פורה. אבל בדיטרות, הטכניקה הזאת היא לא הייתה כל כך נפוצה, למשל בשנות ה-70 או 80. נכון. אבל היא הייתה קיימת. אני ראיתי, זה הפתיע אותי, ראיתי סרטון ביוטיוב, בשחור לבן, משהו משנות ה-60. שמנגנים. איטלקי אחד, מנגן בגיטרה, טאפים כאלה, שאני לא האמנתי שזה בכלל אמיתי. למה? אז כבר אז נגנו ככה. לא, הוא היה באמת יוצא דופן, והוא בכלל היה רופא, לא גיטריסט מקצועי בכלל, אבל הוא עשה דברים מדהימים שם. אבל הטכניקה הזאת כאילו לא הייתה שימושית, אבל עכשיו... בשנת 2000 או שנות ה-90 זה... התחילו לפתח את זה, ויש דור צעיר שמשתמש עם זה הרבה. כן. גם בגיטרות חשמליות וגם באקוסטיות ובכל מיני... כן, אני, כן, אני הכרתי את זה בתור טכניקה שרדרית כזאת, על גיטרה כן. חשמלית עם דיסטורשן, ופתאום שאני רואה, וואלה, סקנים ביוטיוב, טורקים, אתה יודע, בן אדם 80-90, גדל לזה, לנגן טאפינג על הכלי, זה מדהים. כן. טוב, אז מה אתם מנגנים עכשיו? ננגן את השיר שדיברנו עליו, של טיגרן המסיין, השיר נקרא The Spinners.
ועם עיבוד מחודש לגיטרה וקופוז. טוב, אוקיי, בואו, מצלימים. Thank you.
טוב, קודם כל, זה... חשבתי, קודם כל, איך אתם זוכרים כל כך קטע די ארוך, ולזכור את כל הדברים המיוחדים ככה, זה... כן. קודם כל, זיכרון להפליא, שניכם. ומי כתב את הקטע? הקטע הוא קטע עם ארמני, בוא נגיד ב2.5-3 דקות הראשונות, ואז נכנס לסולו של טיגרן, פסנתרן, שהוצאנו את הסולו ושדרגנו אותו, ונוספנו חלקים, אבל... זה בסוף מגיע לסולו שלו וחוזר שוב לשירם. ניגנתם אותו בהופעה? אנחנו ננגן אותו פעם ראשונה ברסיטל שלי, ויש לנו הקלטות של השיר. איך אתם מגבירים את הכלים האלה בהופעה? זה תלי שבהופעה צריך להעביר אותו עם מה? הקופוז, בגלל שזה מיתרי מתכת, אני הבנתי שזאת הבעיה בכלים אקוסטיים, אם זה מתכת או ניילון. לדוגמה, את האודים יותר קשה לי להגביר. בקופוז אני שם פיקאפ שנדבק פה, מתחת לגשר, ואני מעביר אותו דרך פריאמפ עם קומפרסור וכל מיני. אז הסאונד שלו יוצא בסדר. מטרי ניילון, ספר לי, זה בעיה. בדיוק, זה הבעיה. יחסית, גם, תשמע, היום למדו להגביר גם מטרי ניילון, תשמע איזה התלתות עושים בספרד. נכון, אבל הבעיה זה עם בס טופים, איך אתה מתמודד על במה. זה רצו להבין, זה לא תמיד זה הולך טוב. אם כן, אז צריך באמת שזה יהיה גם מבחינת הנגנים. הנגנים צריכים לדעת את הרגישות הזאת. ממש. לא כל מתופף רגיל לנגן עם כלי שהוא לא... אם הוא מנגן בביגמן ודופק שם חזק, בסדר, אבל... אנחנו... משקלים, כמו גיטרה, אתה יודע, היה לי ניסיון כזה, היה לי... בשנות ה-80 עשיתי תקליט ומופע עם ארלה קמינסקי. בהתחלה אני דאגתי, אמרתי, מה, גיטרה, מטרים, ניילון, פלמנקו עם האצבעות, אני מנגן ומתופף. מקלות. אני רציתי תלי הקשה, לא טופים, אבל הוא אומר לי, אל תבעל, אפשר לנגן גם בשקט טופים. והוא הראה לי שאפשר לנגן גם ברדש ובשקט, כל מכה לפעמים היא... משתלב, זה עבד יפה מאוד עם הגיטרה. מהמם. המופע שלנו שאנחנו מרימים זה מופע של שנינו בעצם. כן. עם עוד אוסף של כלי נגינה שגם אני מנגן, שלא הזכרנו פה וגם שנתנאל. כן. בגלמה חשמלית וכל מיני זה, עם שני לופרים. אוקיי. עם לופים שהקלטנו לפני, בעצם מופע כזה שרץ. אז אתם מיישבים את המוזיקה על הלופה. בדיוק. גם ברמה הדינמית וגם ברמה... כן, זה כבר נותן לזה... בדיוק. נפח. תשמעו, יש עוד 10 דקות, פחות או יותר. מה את דעתכם שאני אשמיע לכם משהו מהפלמנקו? בשמחה. זה גם השראה הגדולה שלי, אני חייב להגיד. בדרך כלל, לא את עצמי, אני משהו מספרד. אני בדרך כלל משמיע לאורחים גם משהו מהפלמנקו, או מהדברים שאני עסקתי בהם הרבה זמן. ובחרתי במקרה הזה להשמיע לכם לא רק משהו מהפלמנקו, לקחת אתכם אחורה איזה 60 שנה. דיאגו דל גסטור ופרננדה דה אוטררה, זה שני אומני פלמנקו מהתקופה ההיא, אבל כל כך מיוחד ואותנטי שזה פשוט חובה לשמוע. בואו נקשיב לזה קצת. בוליריה. כמובן, התלתה כזאת, אותנטית כזאת, לא לחפש פה איכות סאונד יוצא דופן, גם זה מאוד ישן, אבל שימו לב לאווירה. Yo no come alone. Yo no come alone.
השיר הזה ממשיך, הספרדים יש להם שירים ארוכים, הם יכולים להמשיך את הפיאסטה הזאת אדורה בוטלר, אבל זאת הייתה פרננדה דה אוטרדה, ובגיטרה דייגו דל גסטור, שני אומני פלמנקו מהגדולים ביותר שההיסטוריה של הפלמנקו ידעה. מה שהם ניגנו זה היה מקצב שנקרא בולריה, אבל בולריה, מקור המקצב הזה הוא בעיר חרס, חרס דה לה פרונטרה. הבולריה הזאת היא בולריה בגלל שדייגו דל גסטור הוא ממורון, הוא יצר סגנון מיוחד למקום שלו ממורון, וזאת בולריה דה מורון, עם הסגנון המיוחד שלו. טוב, הטכנאי עשה לי עכשיו סימן מדהיג מאוד, שלוש דקות נשאר לנו לתוכנית, אז בואו תנגנו משהו, נסיים. אנחנו ננגן קטע גם כן על קופוס וגיטרה, בעיבוד שלנו, קטע שהרבה מכירים אותו מארץ של יואב יצחק, זה הזמן לסלוח. אוקיי, אוקיי. הלחן זה ארדינג ג'יאן, מארמניה, נגן עוד ארמני. כן, כן, זה אחד השירים היפים מאוד, יש שם את המשחק הזה עם הריבי טונים. עשינו, לקחנו את זה עוד יותר. כן, אז בוא נשמע את זה, בוא. המדהימים האלה, אנחנו מסיימים תוכנית נוספת של שיחה בין מוזיקאים. תודה רבה לאופיר ויכליך ונתי מברתי. יש לי בעיה עם שמות, אבל כל כך נהננו מהמוזיקה שלכם. אני מאחל לכם הצלחה בהמשך הדרך, ותודה לדוטן בידי על הביצוע הטכני. כאן בלדי עולר, רדיו קסם 106 FM. נתראות בשבוע הבא.